איך הפכתי $3,000 ל1,000,000 שקל תוך שנה וקצת לפני גיל 22. זה הסיפור שלי ואני עומד לשתף אתכם היום בכל הסיפור המלא. בלי סודות, בלי שטיקים, בלי טריקים. תכלס, מה עשיתי ואיך אתם יכולים לעשות את אותו דבר. עכשיו, לא סיפרתי את הסיפור המלא שלי אף פעם, גם החברים הכי טובים שלי לא יודעים את הסיפור המלא שלי, גם המשפחה שלי לא יודעת את הסיפור המלא שלי, והיום אני עומד לפתוח את הכל מאלף עד תף. אז הכל התחיל שהייתי קטן. אני לא יודע למה, אבל תמיד אהבתי כסף. כאילו, אני זוכר בכיתה ג' שהמורה לאומנות אמרה לכולם לצייר גשם של הדבר שהם הכי אוהבים. היו ילדים שציירו כדורגל, היו ילדים שציירו כדורסל, בנות ציירו ברץ ונעליים של בלרינה. ואני ציירתי שקי כסף שנופלים מהשמיים. עכשיו, זה לא שהיה לנו חסר בבית, תמיד היה אוכל חם על השולחן, תמיד היה ארוחת צהריים, ותמיד לא היה לנו חסר שום דבר. אבל שאתה גודל בסביבה מאוד מאוד עשירה, שכל ילד שני מקבל מה שבא לו, מתי שבא לו, כולל הנעליים האלה עם הסקטבורד בפנים, שאני עדיין לא יודע איך לרכב עליהם, הדבר הזה גורם לך בתור ילד לרצות גם את אותו דבר. אתה לא מבין את הקונספט של כסף ומה ההורים שלך עושים בשביל להשיג כסף, אתה פשוט יודע שאתה רוצה משהו. ואני מניח שבתכלס בא משם. לא ידעתי מה זה כסף ומה הערך שלו. פשוט ידעתי שכסף קונה את כל הדברים שאני רציתי בתור ילד. בין אם זה הבובה הכי חדשה, הנעליים הכי חדשות, או התיק גב הכי מטורף שהיה. עכשיו, משהו נוסף שלא סיפרתי עד עכשיו לאף אחד, זה אני זוכר שבכיתה ו' הלכתי עם אמא שלי לאורתודנט בשביל לתקן את השיניים שלי. כן, הם עדיין עקומות, פעם הייתי ממש חסר ביטחון לגבי זה, ואני זוכר שהלכנו לאורתודנט, והוא אמר לנו את המחיר של כמה יעלה לסדר את השיניים שלי, מה התהליך, כמה זמן זה ייקח, ואז אני זוכר שהוא אמר את המחיר, ואני זוכר את המבט הזה בעיניים של אמא שלי, שאוקיי, אני עומד לשלם את זה, אבל זה סכום. כאילו, אני לא יודע באמת איך אפשר להעביר את זה, אבל אני זוכר את המבט הזה עד היום, ובאותו רגע החלטתי שאני יודע שאני אגדל, יהיה לי כמות כסף מטורפת, שאני לא אצטרך לדאוג מכל הדברים האלה, אני לא רוצה שכסף יהיה בעיה, ואני בחיים שלי לא רוצה לראות את אמא שלי באותה סיטואציה שהיא חושבת על כסף. באותו רגע ידעתי שאני עומד לעשות כסף. לא ידעתי איך, לא ידעתי כמה, לא ידעתי מה זה בכלל כסף. כיתה ו', תזכרו. אבל ידעתי שמשם הלאה אני עומד לעשות כסף. ואז אני זוכר רגע בכיתה י"א שדיברתי עם ידידה שלי. ומה שהיא אמרה לי שינה לי את החיים ואת התפיסה לגבי כסף באופן מוחלט. דיברנו על עבודות ומה כל אחד רוצה לעשות אחרי הלימודים ואחרי הצבא. היא אמרה לי שהיא מכוונת ל-20-30 אלף שקל בחודש, ואז אני הסתכלתי עליה ואני כזה, מה? עכשיו, תזכרו, באותו רגע לא ידעתי איך לייצר כסף, לא ידעתי מה זה כסף, לא ידעתי איך מתחילים אפילו לחשוב על לייצר סכומים כאלה של כסף. בתודעה שלי הייתי מוגבל ל-5,000, 7,000, 10,000. כאילו בראש שלי, דאז, בן אדם שעושה 10,000 שקל בחודש, זה בן אדם שחי טוב. הראש שלי והמיינדסט שלי היו של שכיר שבגלל שאין לי שום יכולות כלשהם, אז אני פשוט מסתחרר במחיר מינימום. ואז היא אמרה לי שאבא שלה מרוויח 20-30 אלף שקל בתור עורך דין, והיא לא רואה סיבה שהיא לא תעשה את זה בעצמה. והתובנה הבאה נשארה איתי מאז עד היום, ובאמת היא מובילה אותי בחיים שלי, שאם מישהו יכול לעשות את זה, גם אני יכול לעשות את זה. לא משנה מה זה, אם אני אשים מספיק עבודה קשה, אני גם יכול לעשות את אותו דבר. ובגלל שהייתי עדיין ילד ובכיתה י"א, אז חשבתי לעצמי, אוקיי, הוא עורך דין, הוא עושה 20,000 בחודש, אני גם אהיה עורך דין ואני גם אעשה 20,000 שקל בחודש. עכשיו תזכרו, באותו זמן לא היה לי הרבה כסף. ובמקרה באותה תקופה הכריזו בממשלה שברגע שמישהו משרת שירות קרבי מלא, אז הוא מקבל 2/3 סבסוד לתואר. עכשיו, בהיותי עם משקפיים ופרופיל 72, החלטתי לעשות את המהלך של לבדוק איזה פרופיל קרבי מתאים לי ומה אני יכול לעשות בתפקיד קרבי. מהסיבה הכי פשוטה והכי כנה של לקבל סבסוד לתואר. אני ראיתי את הצבא של שון בתור מקפצה לאזרחות. לא ידעתי מה אני אעשה, לא ידעתי כמה אני אעשה ולא ידעתי איך אני אעשה את זה. אבל אני ידעתי שאני צריך להיות לוחם בשביל שהחיים שלי יהיו יותר טובים, בגלל שאני אקבל אחר כך תואר. מה שנקרא לעשות מהלימון לימונדה. אז ישבתי והבנתי בדיוק לאן אני יכול להתגייס, וכיוונתי את הכוונות שלי לשם. עד אז עבדתי במלא עבודות מזדמנות, שבאמת כל דבר שהייתי יכול לעשות, שהיה מכניס לי כסף, הייתי עושה. בין אם זה קייטרינגים, בין אם זה מלצרות, בין אם זה ברים, באמת כל דבר שהייתי יכול לעבוד בו, עבדתי בו, אפילו שליח פיצה. והדבר הזה נתן לי את הטעימה הראשונה מהממתק שנקרא כסף. ברגע שהתחלתי להבין שאני מכניס כסף, לא משנה אם זה מהעבודה ולא משנה כמה זה היה, אני פשוט התאהבתי בקונספט הזה. התאהבתי בעובדה שאני יכול להרשות לעצמי לקנות דברים שאני רוצה. גם אם לא עשיתי את זה,
תמיד היה לי את האפשרות הזאת. כל כסף שהייתי מכניס, הייתי שם בצד. ובגיל 17.5 פתחתי את החשבון השקעות שלי, ושמתי חצי במדדים וחצי במניות, שבן אדם רנדומלי ביוטיוב אמר שהוא קונה. एक बेसिक एग्जांपल के जरिए बेसिकली וזה אולי היה השיעור הכי חשוב שלי בהשקעות. לא להשקיע בדברים שאתם לא מבינים. החצי הזה שהשקעתי במניות שהוא המליץ עליהם, הלך לאפס. קפוט, נגמר, לא קיים יותר, התאדה. הסיבה לכך היא פשוט שהשקעתי במניה שבאמת לא ידעתי מה היא עושה, למה היא עושה, לא ידעתי לקרוא נרות יפנים, גרפים, ובאמת לא היה לי שמץ של מושג. אז הפסדתי את הכסף הזה, את שאר הכסף זרקתי במדדים עד לגיוס. בגיוס התגייסתי ללוחם ימי, עברתי טירונות מאוד מאוד בסיסית, זה ברמת העיקרון או סטילים או דבורים, ובמהלך הקורס של הסטילים משכו אותי ליחידה שנקראת גף סיורי ים. עכשיו אתם כנראה לא מכירים את זה, זה השם הכי מונפץ שיש בעולם. ברמת העיקרון מה שהיינו עושים זה שומרים על המים המדיניים והכלכליים של מדינת ישראל על ידי סיורים מוטסים, ותמיד היו צוחקים עליי שאני טייס טנקים בחיל הים. בכל מקרה השירות שלי היה ממש משמעותי, ותמיד רציתי להיות הכי טוב במה שאני עושה. אבל שם הבנתי יחס מאוד מאוד קריטי, אינפוט ואוטפוט. ברמת העיקרון אינפוט אומר כמה אני נותן, ואוטפוט אומר כמה אני מקבל. ושם הבנתי שברגע שאני נותן יותר, אני מקבל יותר. בין אם זה ללמוד חומר עיוני, ואז להיות ספץ במבחנים, או בפרקטיקה, להתאמן כמה שיותר בשביל להיות כמה שיותר טוב. באותה תקופה גם התחלתי לחזור עוד פעם לכושר, בגלל שהיה לי טיפה יותר זמן להתאמן, ובאמת התחלתי עוד פעם תהליך של להיכנס לכושר, לעבוד טוב, ושם גם הבנתי את המשמעות של שגרה, ועד כמה זה יכול לקדם אותנו בחיים. ברמת העיקרון, בגלל שזה הצבא, אתה תמיד חייב לקום בבוקר באותה שעה, אתה תמיד חייב לעשות את אותם דברים במהלך היום, ובערב שהיה לי זמן פנוי הייתי מתאמן ואוכל כמו שצריך. ובמהלך הסופי השבוע הייתי עובד. לא הייתי מנצל את הזמן הזה בשביל ללכת ולהשתכר בבר, הייתי מנצל את הזמן הזה בשביל לעשות עוד כסף. כי אני ידעתי שברגע שאני משתחרר, אני רוצה שיהיה לי כמות כסף מסוימת, שאם אני רוצה להתחיל ללמוד תואר, אני יכול להתחיל ללמוד תואר. לא רציתי להיות כמו כל בן אדם אחר שמשתחרר, ולא יודע מה להתחיל לעשות עם החיים שלו, להתחיל לחפש עבודה. אני רציתי כבר להיות מוכן לצעד הבא. כן, טיפה הקרבתי עם החיי חברה שלי, אבל looking backwards, זה היה שווה את זה באמת לכל רגע. כמובן שהגיע יום השחרור, ואז כמו כולם, עדיין הייתי אבוד. כאילו, חשבתי שאני אהיה מוכן עם כסף, ואז אני אדע מה לעשות. לא היה הסיטואציה. הייתי עם כסף, הייתי יכול לטוס לחול, הייתי יכול להתחיל תואר, ופשוט לא ידעתי מה אני רוצה לעשות. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, מה כל בן אדם אחר היה עושה במצב שלי? המענה היה לטוס לחול ולהיות לא אחראי. אז טסתי לקצה השני של העולם וניסיתי להתחיל לעבוד במכירות. אבל כמובן שברגע שזה קרה, התחילה הקורונה. מה שגרם לי לחזור עם הזנב בין הרגליים ולחזור לבית של ההורים שלי. עכשיו אני מודה להורים שלי שהם הכניסו אותי לבית בחזרה, וזה לא מובן מאליו מבחינתי. אבל הדבר הזה גרם לי לחזור הביתה בבושת פנים. לפחות ככה אני הרגשתי. מה שהוביל אותי לפלונטר של מחשבות עצמיות, להיות אבוד, חשבתי עוד פעם להירשם לתואר, בנוסף חשבתי לפתוח עסק, אז נכנסתי לתקופת הפאפו שלי. פאפו זה fuck around and find out, ברמת העיקרון פשוט ניסיתי מלא דברים שונים, נכשלתי במלא דברים, וכל פעם הפקתי לקח שונה. ניסיתי SMMA, השגתי לקוח ראשון, נכשלתי, חזרתי אחורה. ניסיתי לעשות עיצוב גרפי, כמובן גם פה השגתי לקוח ראשון, ואז בגלל שפשוט לא אהבתי את זה, הפסקתי לעשות את זה. התחלתי להיות מאמן כושר, וגם את זה לא כל כך אהבתי. למדתי עריכת וידאו, צילום, ובאמת מלא דברים שונים שניסיתי במהלך התקופה הזאת. זה היה בערך 6 עד 9 חודשים שבאמת פשוט נכנסתי למרתון של לנסות כמה שיותר דברים ולהיכשל בכמה שיותר דברים. ואז זה קרה. ההזדמנות ששינתה לי את החיים. בשנת 2020 נחשפתי לעולם שנקרא OTC. ברמת העיקרון זו נישה בתוך שוק ההון. אבל יש פה הבדל מאוד מאוד משמעותי. ב-OTC ברמת העיקרון, בניגוד לשוק ההון הגדול, אין פה את כל הקרנות גידור והמוסדיים והכסף הגדול הזה שעושה מה שבא לו ברמת העיקרון. פה אני נלחם נגד אנשים כמוני כמוכם. זה כמו במקום להיכנס לזירת אגרוף עם ברוק לזנר, זה להיכנס עם איזה שנוזל שלא מצליח להרים את הכפפות. בשוק הזה מניות עולות מאות ואלפי אחוזים ביום אחד בודד. וברגע שראיתי שיש מישהו אחד שמצליח לעשות את זה, ידעתי דבר אחד. אם הוא יכול, אני יכול. ואז החלטתי החלטה אחת מאוד פשוטה ששינתה לי את כל החיים. לתת לדבר הזה פוקוס אמיתי במשך חצי שנה. ביטלתי את הטיסה, ביטלתי כל דבר אחר והחלטתי להתמקד על משהו אחד. ובמקרה הכי גרוע ואני לא מצליח, אז אני חוזר לאותה נקודה שאני נמצא בה כרגע. ופשוט טס לחול. אז התחלתי ללמוד, התחלתי לחרוש, התחלתי להשקיע בזה יותר ויותר זמן. וימים של דולרים הפכו ל$10, ו$10 הפכו ל$100, ו$100 הפכו לאלפי דולרים, ואלפי דולרים down the line הפכו למאות אלפי דולרים. הבנתי איך השוק הזה עובד. הצלחתי להרוויח עוד ועוד
ועוד ולצבור את הכסף שלי, ובגלל שחייתי עם ההורים שלי לא היו לי שום הוצאות, אז כל מה שנכנס לי היה פשוט חוזר להשקעות. זה היה באמת עבודה, השקעות, עבודה, השקעות, עבודה, השקעות, לא היה לי שום דבר אחר. ובגלל שחסכתי בצורה כל כך אגרסיבית, אפקט הריבית דריבית פשוט פעל בצורה מדהימה. עד שהגעתי ליעד הראשון שלי, המיליון הראשון. אבל כל סיפור טוב חייב להגיע לקיצו. בגלל שהייתי במצב של כל כך אופוריה ועדיין הייתי טרי וניו פיש מה שנקרא על הנייר, עשיתי את הטעות הכי גדולה שעשיתי בחיים שלי. אתם מבינים, בגלל שהיה לי כל כך הרבה רווחים על הנייר, מה שקרה זה ברמת העיקרון השוק הסתובב בחודש אחד והייתי ממש חשוף לזה. הייתי כל כך חשוף לזה ברמה שהפסדתי בחודש אחד $1,000,000. בגלל שאני זה אני, לא סיפרתי לאף אחד על זה ושמרתי על זה בסוד. נכנסתי לדיכאון, חרדה, ובאמת לא הצלחתי לישון בלילות. כאילו היה לי זיעה קרה ברמה כזאת. ואז הבנתי שיש פה משהו לא בריא, ושכנראה נכנסתי יותר מדי עמוק למשהו שאני טיפה לא מבין אותו. אז ברמת העיקרון מה שהחלטתי לעשות זה לקחת חופש בפעם הראשונה בחיים שלי ולטוס לחול. טסתי למקסיקו וברזיל, שכחתי מכל מה שאני יודע, נהניתי, לקחתי חופש מוחלט מהעבודה, מהשקעות, מכל העולם הזה, והתנתקתי. השתניתי בתור בן אדם וחוויתי דברים שלא חוויתי בחיים, פגשתי חברים חדשים, ובאמת החופש עשה לי טוב. גיליתי מי זה שון האמיתי. כי עד אותו רגע הייתי בן אדם די ביישן, לא הייתי מדבר, הקול שלי והטונציה שלי לא גבוהים, אני לא הבן אדם בעל הכי הרבה נוכחות בחדר, אף פעם, אבל שם הכל טיפה השתנה. מה שנקרא בשפה המקצועית, נפתח לי. משם חזרתי לארץ ורציתי לשכפל את הסביבה הזאת, של החיים שלה על הזין שלי. אז איזה מקום יותר טוב לעשות את זה מאשר תל אביב. הרסתי את הדברים, שמתי את המיטה על האוטו ונסעתי לתל אביב, עברתי לדירת שותפים עם אחד מהחברים הכי טובים שלי כרגע, ובאמת נתתי שנה של הכל על הזין שלי. שנה שכל מה שעשיתי זה לבלות, לצאת ולעשות מה שבא לי. אחרי שנה של קרחנות ולילות שאני לא זוכר מה עשיתי עם מי עשיתי, החלטתי שדי. מספיק. החלטתי שאני צריך לחזור לפוקוס. והדרך הכי טובה שלי לחזור לפוקוס זה להתחיל עוד פעם לעקוב אחרי הדברים שאני עושה. אימונים, תזונה, עבודה. כל הדברים חזרו להיות כמו מכונה. הכל דפק כל הזמן. הייתי מתאמן טוב, אוכל טוב ומשפר את עצמי כל יום. כי כל הדברים האלה שאמורים לגרום לנו להרגיש טוב כמו אלכוהול, סמים, אוכל זול, הם ברמת העיקרון דופמין זול שפשוט לא עוזר לנו בטווח הארוך. אבל הדברים האלה שהם קשים, כמו להתאמן, לאכול טוב, ללמוד דברים חדשים, שבאמת גורמים לכם להרגיש כמו טיפשים לפעמים, זה הדברים שבאמת מקדמים אותנו בחיים. והם נותנים לנו הרגשה של סיפוק הרבה יותר אמיתי. כאילו, אני מסתכל עכשיו על המראה ואני אוהב את איך שאני נראה. ופעם לא הייתי ככה. אני עכשיו יודע שאני יכול להסתכל בחשבון הבנק שלי ולהיות מבסוט. וזה לא רק בגלל התוצאה. כמובן שחלק מאוד גדול מהדבר הזה זה התוצאה ובאמת להגיע ליעד הזה, אבל גם הדרך היא מאוד מאוד חשובה. כי אם לא היה דרך, זה היה פשוט כמו אייפון חדש. תוך שבוע הייתי מפיל אותו ולא היה אכפת לי. אז חזרתי לעבוד קשה. יותר חכם, יותר בריא, יותר מהיר ובאמת יותר חד בכל דבר. עם מטרות חדשות ודרכים חדשים. התחלתי להשקיע בנדל"ן בארצות הברית וקניתי מספר נכסים שמניבים לי כמה אלפי דולרים בחודש, שמאפשרים לי לחיות בכל מקום בעולם בלייפסטייל שאני רוצה לחיות. כרגע לצורך העניין אני בדוביי ומצלם לכם את הסרטון הבא, ולפני חודש הייתי בתאילנד ועשיתי פשוט מה שאני רוצה בתאילנד. אני עובד כרגע על עסק חדש ובנוסף אני מגדיל מספר עסקים של אנשים שאכפת לי מהם. אני באמת יכול לומר בלב מלא שאני חי כרגע את החיים שלפני כמה שנים חלמתי עליהם. ולא ידעתי שהם בכלל אפשריים. וזו בדיוק הסיבה שאני עושה את הסרטון הזה. אני רוצה להראות לכם שזה באמת אפשרי, והדבר הזה הוא באמת קיים. אני מתכנן לקחת אתכם למסע באמת מטורף, וזה רק ההתחלה של הערוץ הזה. ואני מתכנן לשתף אתכם בהכל. כל הלקחים שלי, כל התובנות שלי, וכל השיעורים שאני לומד תוך כדי. ואולי הכי חשוב להראות שוואלה, זה אפשרי. ואם מישהו עשה את זה, אתם גם יכולים לעשות את זה. ואני באמת אומר את זה בלב שלם, אני לא מיוחד בשום צורה. אני עוד בן אדם שלקח את הפניות הנכונות בזמן הנכון. זהו. כן, עבדתי קשה והשקעתי בזה הרבה מאוד שעות בשביל להגיע לסיטואציה שאני נמצא בה. אבל אני רוצה ברמת העיקרון להראות שזה אפשרי. והדרך המסורתית היא לא בהכרח הדרך היחידה. ובנוסף, חשוב לי גם להראות את הדברים הפחות טובים שאף אחד לא מראה. ההפסדים, הסתירות שאתה מקבל בפנים, התחושות האלה שאתה מרגיש לבד, שאתה נמצא לבד ואף אחד לא סביבך, ואף אחד לא מבין מה אתה רוצה ומה הוויז'ן שלך. זה דברים שבאמת אני בטוח שעוד אנשים מרגישים, ואני פשוט רוצה לדעת ולומר לכם שאתם לא היחידים ואתם לא לבד. והכל בגלל שבשלב כלשהו אני הייתי הבן אדם הזה. אני לא ידעתי בסיטואציה מסוימת איך להתמודד עם הרגשות שלי, אני לא ידעתי איך אני אמור להרגיש לגבי מה שאני אמור להרגיש,
והתביישתי בעובדה שאני רוצה לעשות מלא כסף, וזה לא אמור להיות ככה. אתם לא צריכים להתבייש בעובדה הזאת, ואתם לא צריכים להתבייש בזה שאתם רוצים להצליח בחיים. ולא צריך להיות אכפת לכם מה אנשים אחרים חושבים. ואני בטוח שיש עוד אנשים שמרגישים כמו שאני הרגשתי. אז אם אתם עדיין פה, תלחצו על הסאב, תצטרפו לערוץ, ואני מבטיח לכם שיש עוד הרבה מאוד תוכן בדרך, וזו רק ההתחלה.